מרגישים מופע, אתה מגיע. גם אם אתה מכוער, לאף אחד זה לא מפריע. אצל נורית במשרד חולמים על עבודה בגרן. מה זה משנה שהכל שם של רבת? אז אם רב אין כבר כוח ונמאס לכם לברוח, אפשר להירגע ולשעה אחת לשכוח. בגרויות והמבחנים תביאו את כל החברים. המסיבה של המנדלת יש רק פעם בחיים. בואו למסיבה של המדלת, רק תבואו למסיבה של המדלת, רק תבואו למסיבה של המדלת, רק תבואו למסיבה של המדלת, דלת דלת. אז רק תבואו למסיבה של המדלת, רק תבואו למסיבה